סילביה, שלום. שלום, נעים מאוד. מזל טוב שאת היום מתחילה את התוכנית בהצלחה בעבודה. תודה רבה. אני קודם כל מודה שהתקבלתי לתוכנית. מה הציפיות? הציפיות באמת בסופו של דבר, כן, להגיע לתעסוקה, שאני אמצא את עצמי, וזה בעיקר. מוכנה, ערוכה? איך את תספרי לנו? אפילו התרגשתי וישנתי פחות טוב אתמול. אני בתקופה של קצת בלבול, ואני מאוד מקווה שנצליח לשים אותי ככה בחזרה בממדים שאני אוהבת להיות בהם. כי את פנסיונרית חדשה. חדשה. ממרץ אני בחופשת אז פרישה, זהו. קצת בהלם עדיין. אז שיהיה ממש בהצלחה. תודה רבה. יאללה.